birds flying high. You know how I feel. Sun in the sky. You know how I feel. Breeze drifting on by. You know how I feel. It's a new dawn. It's a new day. It's a new life for me. And I'm feeling good. אורחים יקרים, בואו נקבל את רונן. בבקשה. Fish in the sea, you know how I feel. River running free, you know how I feel. Blossom on a tree, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. And I'm feeling good. Dragonfly out in the sun, you know what I mean, don't you know? Butterflies all having fun, you know what I mean. Sleep in peace when day is done, that's what I mean. And this old world is a new world and a bold world for me. אורחים יקרים, קורל, בבקשה. Hold me close and hold me fast. This magic spell you cast. This is love beyond measure. When you kiss me, heaven sighs. And though I close my eyes, I see love beyond measure. When you press me to your heart, I'm in a world apart. A world where roses bloom. And when you speak, angels sing from above. Every day would seem to turn into love songs. Give your heart and soul to me, and life will always be la vie. Speak, angels sing from above. Every day would seem to turn into love songs. Give your
to me, and life will always be la vie. Oh, hold me close and hold me fast, this magic spell you cast, this is la vie en rose. When you kiss me, heaven sighs, and though I grow... יש שמח. פורים עוד לא ממש עבר עלינו. המן הרשע חיפש באיזה חודש ליישם, הוא לא הצליח את היוזמה שלו, והוא עשה, הפיל גורלות, והוא הפיל גורלות גם על הימים וגם על החודשים. ולכן נאמר במגילה, החודש אשר נהפך להם מיגון לשמחה. כל חודש אדר הוא חודש שמח, ומי שתכנן פה תחפושות בחתונה, אז שידע שהוא לא נמצא בפיגור אחרי פורים, אלא כל החודש הוא שמח. השנה זה כפול, יש אדר ראשון, אדר שני, וזה כפול ומכופל, כי יש לנו חתונה שאין דבר יותר שמח מזה. זמן נברך אתכם, שהברכה שנברך בעוד דקות תחול על כולנו ועליכם, ויהיה לנו חתן וכלה, גילה, רינה, דיצה, חדווה, אהבה, אחווה, שלום ורעות. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קדישנו במצוותיו וציוונו על האריות, ואסר לנו את הארוסות, והתיר לנו את הנשואות לנו על ידי חופה וקידושין. ברוך אתה אדוני מקדש עמו ישראל על ידי חופה וקידושין. עכשיו העד יצא מהמחבוא, אתה בעד שלך, קנית בכספך, שנינו רואים שהיא שווה פרוטה הרבה יותר. הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל. מקודשת, מקודשת, מקודשת. אשר כדי שהחיינו וקימנו והגיענו לזמן הזה. אמן! קריאת הכתובה בסייעתא דשמיא, בסימן טוב ובמזל טוב. בשני בשבת 18 יום לחודש אדר השני, שנת 5776 לבריאת עולם, למניין שאנחנו מונים פה, קיסריה אנוכי עדים, חתן רונן בן יצחק סמיאן, אמר לה להקלה, קורל, בת גדעון, שפרצר, תהילי לאישה כדת משה וישראל, ואני, על דברתי ובעזרת השם, אהבות ואכבד ואזון ואפרנס, ואכלכל ואסביר פנים, ואכסה אותך כהלכות הגברים היהודים, שעובדים ומכבדים וזנים ומפרנסים, ומכלכלים, מסבירים פנים ומכסים את נשותיהן, כל זאת עושים באמת מתוך אמון הדדי, והכל על פי הכתוב בכתובה, והכל שריר, ובריר באמת ויציב ונכון וקיים, נאום אלישיב בן ידעיה הכהן עד, נאום אור בן ישראל בעדני עד. גם אני החתן מודה על כל הנעל, ובאתי לחתום ים הנעל, חתימת החתן. אלינו, אלינו.
כל ששון. שבע הברכות. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל ברא לכבודו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם יוצר האדם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר יצר את האדם בצלמו בצלם דמות תבניתו והתקין לו ממנו בניין עד היד. ברוך אתה אדוני יוצר האדם. סוס תסיס ותגל ההכרה בקיבוץ בניה לתוכה בשמחה. ברוך אתה אדוני משמח ציון בבניה. אמן. שמח תשמח רעים אהובים כשמח החי יצירך בגן עדן מקדם. ברוך אתה אדוני משמח חתן וכלה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר ברא ששון ושמחה חתן וכלה. אשר ברא ששון ושמחה חתן וכלה. גילה רינה דיצה וחדבה אהבה ואחווה ושלום ורעות מהרה. אדוני אלוהינו ישמע בערי יהודה ובחוצות ירושלים כל ששון וכל שמחה כל חתן וכל כלה. כל ששון וכל שמחה כל חתן וכל כלה. כל מצלות חתנים מחופתם ונערים ממשתה נגינתם. ברוך אתה אדוני משמח החתן עם הכלה. נעלה את ירושלים על ראש שמחתם. אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני, תדבק לשוני לחיקי, כי אם לא אזכרכי, אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי. Ah!
everybody, let's get into it. Get stoned, get started, come on. Get started, get started. Let's get it started. Let's get it started in here. Let's get it started. Running and running and running and running and running and running.